שני ילדים, נקשרנו לכדורסל, נקשרנו למכבי, גדלנו ביחד כמאמנים, כל אחד מאיתנו בתקופה אחרת הגיע להיות המאמן של הקבוצה הראשונה. אנשים לא מבינים, היום אומרים מכבי תל אביב. נתן לי את ההזדמנות, איתי ביחד מקבלים את הפרס, גם השחקנים שצריכים לעצמי, אבל בלי כל אלה, כנראה שזה לא היה קורה ולא הייתי עומד פה. וגם המזל, את המזל אני לא יכול פשוט להציג אותו, אבל בעזרת הקדוש ברוך הוא או המזל, הצלחנו לעשות כמה דברים ביחד. סיניה שרף ורבילי ישו, הרבה